אבא, לנו נשמע שהיה לך די קל בבית ספר. קל? איזה קל? כן אבא, מתי בכלל עמדת? תשמעי, מגפה הזויה, מבחנים מהבית, מסכות על הפנים, זומים? 9 שעות ביום זום, את יודעת איזה כאב גב זה? 30 מערכות בחירות, הפגנות מקום לימודים. לא 30, אבל קרוב. מבצעים צבאיים בלי סוף, מלחמה נוראית, התקפה איראנית? דרדלה. כן, בעצם כל החומר לבגרות בהיסטוריה זה מהתקופה שלך בבית ספר. כן, אבא, אני חושב שאנחנו יכולים להבריז יום אחד. אתה סיימת בממוצע 98 בבגרות. זו לא הפואנטה, הפואנטה היא הפואנטה שלך זה שאפשר להצליח בלימודים גם בלי להגיע לבית ספר. לא, ממש לא. כן, ממש כן. נראה לי שמחר גם כן נבריז. אוקיי, בהנחה שלא למדתי בבית ספר 6 שנים באופן רציף, ונניח שלא הגעתי כל כך הרבה לבית הספר, עדיין הוצאתי תעודת בגרות בציון די גבוה. ואתם יודעים למה, ילדים? כי אם כבר בית ספר, אז אך ורק עירוני. בית ספר שבו אתה נכנס ואתה מרגיש משפחה. בית ספר שבו רואים אותך מעבר ללימודים, רואים את מי שאתה באמת. מורים שמאמינים בך, שיגיעו ביום שישי במיוחד כדי שתצליח לעבור את הבגרות בהצלחה. התקשרו לאמא שלך ואליך אם לא קמת לדגבור בביולוגיה. בית ספר שמפתח אותך לא רק ברמה הלימודית, אלא גם ברמה האישית. בית ספר שהוא קודם כל בית, ורק אז מוסד לימודי. והכי חשוב, בית ספר שהוא מספיק קרוב לים כדי ללכת בשיעור חופשי. חס ושלום. סתם.